אז אני תומר פאפה, אני מאמן כושר, סטודנט למדעי התזונה וסוכרתי סוג אחד בעצמי. היום אני יותר מאוזן מחברים שלי שאין להם סוכרת. אז איך עשיתי את זה אתם בטח שואלים וחלקכם אולי יודעים. הרומן שלי עם הסוכרת מתחיל החודש 21 שנים אחורה. זה בחודש המודעות לסוכרת, זה הזמן שגם קיבלתי את הסוכרת שלי. כשמגדלי התאומים נפלו בניו יורק, אז הסוכר שלי קפץ גבוה לשמיים, לרמות של 750. כן. אני זוכר את עצמי יושב עם ההורים שלי באשפוז, וראינו את המגדלים קורסים מהטלוויזיה האפורה הקטנטנה. אותם ימים היו ימי החושך של הסוכרת במדינת ישראל. לא היו קבוצות בפייסבוק, לא היה גוגל, ובטח שלא דיברו על תזונה כטיפול בסוכרת, כמו שהיום אנחנו רואים. הלכתי ממומחה אחד לשני והתחברתי למשאבת אינסולין, שכל מומחה שחלקם היו בעלי שם עולמי, ואני לא מאשים אותם, זה מה שאז הלך, אבל הם אמרו לי, תאכל כל מה שאתה רוצה, רק תזכור ללחוץ על זה במשאבה, להזריק על זה. עם הזמן לאט ובטוח ראיתי שהגישה הזאת גורמת לי להרגיש פחות מאוזן, פחות מרוכז מחברים שלי, לישון פחות טוב, ולהיות פחות אנרגטי ופחות למקסם את הפוטנציאל הגופני שלי, לפחות כמו שאני ראיתי את זה. אני זוכר את עצמי יושב אצל הרופאה, שאז רופאת שיניים בקליניקה שלה, עם טיפול שורש שהתפתח מהר מאוד תוך חודש, והיא לרגע לא הסתכלה לי בעיניים ושאלה אותי, תומר, תגיד, מה המצב שלך עם הסוכרת? מה האיזון שלך? איך אתה מתמודד עם המחלה הזאת שמגדירה לך את כל החיים? במקום זה היא טיפלה לי בשיניים והמשכתי הלאה. אותו דבר קרה גם כשהלכתי למאבחנות קשב, בגיל הנעורים שלי כשסבלתי מבעיות בלימודים, לפחות לפי ההורים שלי, אז הלכתי מאבחנת אחת לשנייה. שוב, אותו פאטרן חזר, ואותה מאבחנת לא שאלה אותי לשנייה מה רמות האיזון שלי. ואני כמובן שלא ידעתי, רק בדיעבד יכלתי לדעת, אחרי שעשיתי את השינוי, כמה קריטי זה הסוכר בדם על האיזון שלנו, על הריכוז שלנו ועל השינה שלנו, על כל היבט בחיים שלנו, על רמות האנרגיה היומיות. לא היה לי את הידע הזה אז. אז אותה מאבחנת שחררה אותי עם הבחנה של הפרעות קשב, ושוב המשכתי הלאה. כמה שנים לאחר מכן, אנחנו כסוכרתיים מתנדבים לצבא, מי שרוצה כמובן. אני התנדבתי לשייטת כמדריך כושר. מאוד שמחתי שאני בסביבה שבה כושר זה העניין, והתחלתי לרוץ בריצות למרחקים ארוכים. רצתי המון קילומטרים ליום, ואפשר להגיד גם שהתוצאות שלי היו מרשימות מאוד לבני גילי והייתי בכושר, ועדיין כל הזמן הזה, למרות שחייתי אורח חיים שנחשב אז בריא בזמנו, והתעסקתי בספורט, עדיין משהו לא התחבר לי. זה שוב חוזר קצת לשינה, שיכלתי לישון 12 שעות בלילה ועדיין להתעורר עייף. היו לי גם בעיות, לא הייתי מספיק אנרגטי, לפחות לא כמו שבעיניים שלי רציתי לראות בן אדם שמתאמן בחצאי מרתון ונחשב ספורטאי. משהו לא התחבר לי. כמה שנים קדימה, אני בן 26 ואפשר להגיד שהגעתי לשפל עם המחלה הזאת. מצאתי את עצמי עם חמצת, DKA, מי שמכיר או חווה, דיאביטיס קטואצידוזיס, שזה מצב מאוד מלחיץ בלשון המעטה, בייחוד הרופאים שאז הלחיצו אותי עם העובדה שהסטטיסטיקה אומרת שלא כולנו נצא מזה בחיים, ומי שכן יכול גם לצאת מזה בקומה. אז בגיל 26 מצאתי את עצמי באמת במחלקה לטיפול נמרץ, ואני זוכר שכל מה שעבר לי בראש באותם ימים, זה שלא הגיוני שאיבדתי שליטה על הסוכר שלי בדם, על הגוף שלי, על הבריאות שלי ועל כל החיים שלי. כל היבט בעצם, כמו שהבנתם ואתם יודעים. אז באמת, בזמן הזה אני החלטתי, ואני זוכר שממש שכבתי שם מול המוניטור והאחות נכנסת כל חצי שעה, החלטתי וקראתי עם עצמי ברית
כשאני יוצא מהבית חולים, אני עושה הכל כדי להבין מה מוציא את הגוף שלי מאיזון באמת. ובכל מחיר, ואני אשקיע בזה את כל הזמן שלי. בימים, בשבועות ובחודשים שהשתחררתי מהמחלקה לטיפול נמרץ, השקעתי את כל הזמן שלי בזה. אז בעיקר מחקר מדעי, אבל גם ספרותי וגם בעיקר עוד יותר אישי, שהתחלתי להבין איך כל מאכל משפיע לי על הסוכר בדם, וניסיתי כל תזונה אפשרית. תזונה קטוגנית, פלאוליטית, דל פחמימה, עשירה בפחמימה, פירות, כל טרנד שאתם יכולים לחשוב עליו. ממש הפכתי את החיים שלי למעבדה של הסוכר בדם, ומדדתי את הסוכר בדם מהאצבע אז עשרות פעמים ביום. השינוי הגדול עבורי הגיע כשקראתי ספר של בחור צעיר בן 88, דוקטור ברנשטיין למי שמכיר, שעבורי זאת הייתה הפעם הראשונה שבה נתקלתי במדריך מלא, אפשר להגיד מדריך למתאזן, מא' עד ת'. המון שאלות שהיו לי בילדות, מהילדות ועד אותו גיל, פתאום קיבלו תשובה, והכל היה נראה לי ברור. אני זוכר את עצמי כילד, שואל את אבא שלי, שהייתי מודד את הסוכר, והסוכר שלי בדם הראה 400 או ערכים כאלה לא הגיוניים, אז מתוך דאגה שאלתי אותו, אבא, מה אתה אומר? הסוכר הזה בדם עכשיו קיצר לי את החיים בשנה? והשאלה הזאת נשאלה בסוג של הומור, ובחצי ציניות, אבל הייתה בה המון אמת. תמיד הסתובבתי עם השאלות האלה, ובפעם הראשונה, בגיל 26, התחלתי לראות שיש לי תשובות לשאלות האלה, ולא רק זה, הרבה יותר חשוב, אני מצליח להבין איך לשלוט על הסוכר שלי בדם. לא מדובר בגישה פשוטה, ולמי שלא יודע את דוקטור ברנשטיין, מכיר את דוקטור ברנשטיין, הוא בגיל 30, הרופאים שלו אמרו לו שהוא לא ישרוד יותר משנים בודדות עם הסוכרת, ומתוך מחקר אישי ומעמיק, הוא שינה את אורח החיים שלו, והוא השתלט על הסוכר בדם בימים שאפילו לא היה גלוקומטר למדוד מהאצבע. והיום הוא בגיל 88, אחרי שהוא כבר נהיה רופא, הוא מטפל במטופלים שלו שנמצאים ליד ניו יורק, ועוזר להם גם להתאזן, כמוהו. והוא חי ככה מעל 50 שנה, עם סוכר בדם יותר מאוזן מאדם בריא. אז כמו שאמרתי, זה שהגבלתי את הפחמימות שלי מהתזונה, והתחלתי להסתמך על חלבון ושומן מהחי, הביא לי המון צפיות לסוכר בדם. פתאום כל מדידה הפכה להיות צפויה, והתחלתי לראות שאני מצליח גם לחזות את הסוכר, וגם אני יכול לתקן אותו בקלות, הרבה יותר מהתקופה שבה הייתי אוכל פחמימות, כי זה חוק המספרים הגדולים, ברגע שמספרים גדולים מביאים לטעויות גדולות, ומספרים קטנים לטעויות קטנות. במקרה הזה פחמימות ואינסולין, כמובן. אז ברגע ששיניתי את אורח החיים, התחלתי לראות שאני מרוכז יותר, אני יכול לישון פתאום מעט שעות בלילה, ולהיות הרבה יותר ערני מהימים שבהם הייתי ישן 12 שעות בלילה ומתעורר עייף. אני יכול לעבוד 12 שעות ואפילו יותר ביום, בלי נפילות באנרגיה, רק אחרי ששיניתי את התזונה ואת אורח החיים, אז הבנתי שהנפילות שלי באנרגיה לאורך היום הם היו עם קורלציה ישירה לרמות הסוכר שלי בדם. כמו שאנחנו יודעים וכמו שגם דיברנו קצת היום, טכנולוגיות באות והולכות כל הזמן. אני כבן אדם כבר עם ותק של 21 שנים עם המחלה הזאת, ראיתי את כל הטכנולוגיות באות וגם ראיתי כאלה שנכשלו. עד היום כל טכנולוגיה שראיתי וכל טכנולוגיה שנתקלתי בה, אישית לא הזנה לי את הגוף שלי כמו שינוי באורח החיים. וזה משהו שהיום בזכות התקופה שאנחנו נמצאים בה ובגלל שהמידע כל כך נגיש לכולנו, אני נחשף לזה בכל מקום. יש מספיק קבוצות בארץ ובעולם שאנשים כמוני וכמוכם מעידים על זה בעצמם. עוד יותר מרגש זה לראות אנשים שאיתם אני עובד היום כמאמן וכמלווה לאורח חיים שגם יזנו את עצמם ומעידים בדיוק על אותם דברים. כל השינויים האלה בשינה, באופן אישי אצלי ברמות השיניים, רמות האנרגיה
במצב רוח הכללי שלי, הם רק בדיעבד הם התבהרו כקשורים לתזונה. זה לא משהו שאני לא עשיתי את זה בשביל אותם יתרונות, אבל הן הגיעו באופן טבעי. וזה, כמובן שזה שימח אותי באותה מידה, אם לא יותר, מהסוכר בדם. אז כמו שאמרתי, היום אני מסתמך על חלבון ושומן בעיקר, ולא ניכנס פה יותר מדי למה ואיך, אבל זה מה שעבורי נתן לי את הצפיות במחלה הזאת, והחזיר לי את השליטה לחיים ועל הסוכר בדם. בימים שבהם אכלתי פחמימות וחייתי לפי ההנחיות המקובלות, בייחוד באותם ימים בהם קיבלתי את המחלה שאז זה היה רק פחמימות, אז סבלתי מהרבה יותר היפואים, שחלקם היו מסכני חיים, וחלקם קרבו אותי למוות, מההיפואים האלה שאתה כבר מתקרב לאפס. וככה חייתי דווקא שאכלתי יותר פחמימות, לפי ההנחיות של הרופאים אז. אחרי ששיניתי את התזונה שלי, אין לי יותר היפואים, וגם אם יש, אז הם מאוד קלים וקלים לתיקון. זה חשוב להגיד, סוכרת היא בעיה הורמונלית, בסוף אינסולין הוא הורמון, ויש כאן המון נושאים שכשאני התחלתי לקרוא עליהם, הבנתי שאנחנו לא יודעים עליהם מספיק, אנחנו לא יודעים תמיד מה קדם למה, וכולכם יודעים שיש היום, עד היום מתווכחים על סיבת הפריצה לסוכרת, אבל זה כן נושא שככל שאני מעמיק בו, ככה אני מגלה יותר, וכמו במדע וכמו בכל דבר בחיים, ברגע שאני עונה על שאלה אחת, נפתחות 8 חדשות, ואני מאחל לעצמי שזה לא ייגמר אף פעם, המחקר הזה. ברגע ששיניתי את התזונה שלי, מה שחשוב, מה שהיווה את הבסיס עבורי, זה שהגישה שלי לאוכל השתנתה לגמרי. הפסקתי לחפש ריגוש מהמזון, ואוכל כבר לא היה כלי להנאה עבורי. במקום זה אוכל עבר להיות משהו שמזין אותי לאורך זמן, ולאורך זמן גם לאורך היום וגם לתקופות, לאורך שנים, בשנים האלה ששיניתי את התזונה שלי. וברגע שהבנתי את זה, והבנתי שאוכל הוא לא המקור שלי להנאה ועונג בחיים, אז יכלתי להתרכז בדברים שעבורי היו חשובים באמת, בשיפור היכולות האישיות שלי, בפיתוח הקריירה שלי, או הקשרים הבין אישיים שלי, שזה בין הדברים ששווה לחיות עבורם. באותם ימים שבהם עשיתי את השינוי, וחקרתי וקראתי, וכל כך התרגשתי מהעובדה הזאת שאוכל הוא משפיע לי על כל היבט בחיים, שהחלטתי להפוך את זה למקצוע. נרשמתי לחוג למדעי התזונה בפקולטה לחקלאות, ותכף אני מסיים את התואר בציפייה להיות תזונאי קליני, ושאוכל להעביר את הידע הזה לכמה שיותר אנשים. זה לא היה נראה לי הגיוני שרק אני אחזיק בידע הזה, ואני חושב שזה משהו ששווה לחלוק אותו, בטיפול אחד על אחד או על במות כאלה. אין יותר מרגש מלראות אנשים שעברו את זה גם, ואני רואה את זה יום יום בעבודה שלי, עם אנשים, וכמובן אצל גדולים ממני שכתבו את אותם ספרים שקראתי, והם סללו לי את הדרך. הדרך הזאת הייתה דרך שאני מצאתי אותה בעצמי, וסללתי אותה לעצמי בעצמי. אף רופא לא הראה לי את הדרך הזאת, ובטח שלא סיפר לי על כל הספרים והמחקרים, וזה משהו שהייתי צריך להגיע עליו לבד. אי אפשר להאשים רופא טוב ככל שיהיה, בעובדה שסוכרת היא מחלה יומיומית. כמו שאתם יודעים, הערכים משתנים שעה, יום, אפילו ברמת השנייה, ואצל נשים יש את הנושא ההורמונלי החודשי, אז אף רופא שפוגשים אותו אחת לכמה חודשים לא יוכל לאזן עבורכם את הפיין-טיונינג העדין הזה של החיים עצמם בסוף. אז אני חושב שבאמת עם תוצאות אי אפשר להתווכח, ובסוף היום יש מספיק עדויות, ואני באתי לפה כדי להציג את עצמי, אני לא מייצג את הקבוצות האלה, אבל אני יכול להגיד מה עבד לי. בסוף כל אחד יגלה מה עובד עבורו, וכמובן שאותם כמויות ואותן מינונים לא נכונים לכולנו. אין כזה דבר, וגם כשהולכים לרופא והוא שולח אותנו לכמה חודשים עם אותו בזלי, אז עבורי כסוכרתי, אני הייתי חייב לקחת אחריות על האינסולין שלי, בתור בן אדם שיום אחד הוא מתרגש, יום אחד הוא רגוע, אז המינונים שלי משתנים כל הזמן. אז ככה באמת התאזנתי לרמות
של בן אדם שאין לו סוכרת ורמות יותר מאוזנות, בתור אחד שראה את הבדיקות של החברים שלו בלי סוכרת. ולמה אני בעצם מספר לכם את כל הסיפור הזה היום? המטרה היא שאני לא בן אדם שעשה את זה אחד מתוך רבים ושהוא הצליח, אלא באמת, אני באמת מאמין ואני רואה את זה, שכל אחד יכול להתאזן. כל מה שזה דורש מאיתנו זה את הרצון לשנות ואת הנכונות לשנות. וכמובן להיעזר באנשים הנכונים, כמו שאני עשיתי. לא כל אחד חייב להשקיע את כל היום שלו במחקר כזה עמוק כמו שאני עשיתי, אבל בהחלט יש את הכלים היום לעשות את זה. ואנחנו נמצאים בכנס של האגודה לסוכרת סוג 1, אבל מהחומרים שאני קראתי, גם סוכרת סוג 2, הסובלים מסוכרת סוג 2 נהנים בדיוק מאותם יתרונות, רק שאצלם זה סיפור אחר, אז לא ניכנס לזה. אז אני חושב שאם נגעתי באחד מכם, או בבן משפחה שלכם, והצעתי בו אפילו את הרצון לעשות את השינוי הזה, אז היה שווה לבוא לדבר פה מולכם היום. אז תודה רבה.